זה הכל? אבא, עם חנוק. משכנתה, דלק, סלולר. מה, יש כאלה שעוד לא עברו להוט מובייל? 350 אלף עברו. רק הספתח. צריך להסביר לכל הים שאפשר לחסור. וא' ב'. ג' תודה שהצלחת להגיע בהתראה כל כך קצרה. אקשן, נשמה. רוצים לדבר בסלולרי עד סוף השנה בלי לשלם? לא. אתה צאת לגמרי מאדמור. צריך שתעשי את זה ברגש. זה לטחון בלי חשבון. אה? יאללה, אבני. עוברים להוט מובייל. רק 89 שקלים בלי הגבלה, ועכשיו לא משלמים עד סוף השנה. עיניים של אבא, אתה יכול... הוט מובייל, שיחות, אס-אמס וגלישה בלי הגבלה ב-89 שקלים בחודש, ולעוברים עכשיו עד סוף השנה ללא תשלום. ההצטרפות בטלפון, באתר ובנקודות המחירה. זה לא הוט מובייל, זה הוט מובייל.